במסיבה שלי, כתבה ריקי זקן. למסיבה שלי כולם מוזמנים. שלום וברוכים הבאים. במסיבה שלי יש הרבה בלונים. אני אוהב בלונים. במסיבה שלי כולם שמחים, רוקדים ושרים עם בלונים. בלון ירוק מלא בצחוק, בלון כחול יוצא במחול, בלון לבן מעט ביישן, בלון צהוב עושה לי טוב, טוב לי טוב. למסיבה שלי כולם מוזמנים. שלום וברוכים הבאים. במסיבה שלי עפים בלונים. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני כשאני שמח עד עננים. אני שר ורוקד לבדי ועם חברים. כן, ככה אני כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחא כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני כשאני שמח. ריקוד נחמד, כתבה ריקי זקן. עושק עליי ידך ואבוא נרקוד איתך. כי היום יום חג, נסתובב מצד אל צד. נרקוד ריקוד נחמד. ידי בתוך ידך, כמה טוב לרקוד איתך. כי
כי היום יום חג, וזה השיר שלך, המיוחד. כמה טוב לשיר ביחד, נסתובב מצד אל צד, נרקוד ריקוד נחמד. הושט אליי ידך ואבוא לרקוד איתך. נסתובב מצד אל צד, נרקוד ריקוד נחמד. ליצן יום הולדת, כתבה ריקי זקן. הליצן השמח הגיע לעיר, אותו כל איש מכיר. את דמעתו הוא מסתיר, הוא הגיע לעיר כדי לשיר. היום יום הולדת, פתחו חלונות, השמש רוקדת בשמי התכלת. היום יום שמח, היום יום הולדת. ליצני, ליצני, וריקוד לו צבעוני, זה הליצן הקופצני. הוא בא לקשקש, את דמעתו מטשטש, צועק יש, יש, יום הולדת, היום מתרחש. ליצני, ליצני, וריקוד לו צבעוני. רואים מכל חלון, ליצן שמח, רוקד בשיגעון. יש, יש, יום הולדת, היום מתרחש.
אהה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 ה